שלום חברים וחברות, אנחנו נעשה עכשיו עמידת ראש. איך עושים את זה? יש כמה נקודות חשובות לאסנה הזאת. זה מרחק בין המרפק למרפק ונקודה. איך מודדים? עומדים בעמידת 6, מרפק 90% מתחת לכתף, ידיים ישרות, אצבעות ישרות, ולשלב אצבעות. ולרדת בנקודה על הראש, שמים אגודלים על האוזניים, ואצבעות נוגעות כאן ב-90 מעלות מעלה, על הנקודה הזאת. לרדת. לשלב אצבעות, אגודל על אגודל, ולרדת על הנקודה בראש, ואנחנו נעמוד לכלב מביט מטה, ובצעדים אנחנו הולכים קדימה, והעברת משקל קדימה ואחורה, על בנות הרגליים, קדימה ואחורה. קדימה ואחורה, עוד קדימה ואחורה. להרגיש את העברת משקל מאחורה לקדימה. ובזה אנחנו שמים ברך מעל, ברך ימין. ולהוריד. המוח. בעצם הבא, בשאיפה לעלות, ואנחנו נעשה את זה מול הקיר. אצבעות נוגעות בקיר, לחבק מרפקים, לשלב אצבעות, שמים ראש על נקודה, ולעמוד. כלב מביט מטה, ללכת קדימה, עברת משקל, מרימים ברך ו... ליישר רגליים מעלה, אפשר לגעת בקיר, אפשר לא לגעת. ולנשום כמה נשמות. לרדת. רגל שמאל יורדת ב-90 מעלות. אפשר להיות כאן וללכת. מטה, לאסנה דובר, לנוח, כמה רשימות. ולחזור. זאת הייתה שירשאסנה, עמידת ראש. Namaste.